אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם מוצרים שסיימתי, מה אני חושבת עליהם, אהבתי, לא אהבתי, כן, כל מיני שטויות כאלה. בואו נתחיל. ובסוף גם יהיה הקרלה. אז באריזת מחזור הזאתי אני שומרת את כל המוצרים שסיימתי. יש פה מהוואי את תחליב רחצה יוגורט שיש לזה ריח מאוד מתוק, וכן, אהבתי להשתמש בזה, סך הכל מאוד ככה, אפשר לקרצף את זה אחלה, זה היה מאוד כיף להשתמש בו. מפינוק יש את המרכך לשיער רגיל, שאני מאוד אוהבת את המוצרים של פינוק לשיער. מרכך מאוד טוב, עשה את השיער שלי מאוד רך וקל לסירוק. וכמובן גם את השתי שמפויים לשיער רגיל של פינוק גם סיימתי. זה לא עושה לי קסקסים, זה באמת כאילו שומר על השיער שלי בצורה מאוד טובה, וסך הכל אני מאוד אוהבת את זה, וכולם בצבא תמיד משתמשים בזה. סיימתי את הבושם להרגים מביוטיקר, זה היה סך הכל מאוד טוב, זה השאיר ריח מאוד נעים על הבדים, על המדים שלי יותר נכון. סיימתי מקולגייט את המי פה, שהוא יש לו טעם כזה של מנטה, הוא היה מאוד עדין, לא כבד בפה, כאילו היה כיף ככה, לא סבלתי, בוא נגיד את זה ככה, וזה השאיר לי ריח מאוד טוב בפה אחרי זה. מאוד אהבתי מדב את הסבון גוף בריח, מה זה רימון? כן? זה היה סך הכל מאוד לחותי, ובאמת שזה השאיר ריח מאוד טוב. השמפו הכי אהוב עליי מכל הזמנים, או יותר נכון זה קונדישנר. האמת שהקונדישנר שלהם לא יותר טוב מהשמפו, השמפו יותר טוב מהקונדישנר. אז כן, למניעת קסקסים, Head and Shoulder, אמרתי כבר, לא יודעת. בקיצור, כן, הוא היה מאוד מאוד נחמד. אני מאוד אוהבת לגלח עם ג'ילט, סאטין קר, ככה קוראים לזה. אז לקחתי את שתי הגרסאות שראיתי, אחת זה עם אלוברה, והשנייה זה בשילוב של אולי, לא יודעת. בקיצור, לא כל כך ראיתי הבדל בין שתיהם, מאוד קל לגלח איתן. זה אחרי זה השאיר את האור שלי מאוד נעים ורך למגע, ובאמת זה גילח מהשורש, באמת זה מצוין. אם אתם רוצים לגלח עם זה, אז ג'ל גילוח, אז רצוי. ובאמת יש לזה ריח טוב, זה לא מותיר ריח מסריח או משהו כזה. מסיר איפור מהעיניים של גרניה, גם לכאלה שעמידים במים. הוא לא היה וואו, יש יותר טובים ממנו. הוא היה בסדר גמור. וכן, סך הכל נחמד יותר להשתמש בו על הפנים מאשר על העיניים, למרות שהוא לא שרף לי. שמפו של Head & Shoulder כבר חפרתי ואמרתי, זה בניחוח תפוח, אני אוהבת את כל השמפויים שלהם, לא משנה איזה ניחוח, מצוין, מצוין, מצוין. משתמשת בו כל הזמן בצבא. חרשתי עליו, והוא באמת היה מאוד נחמד לסרק איתו את השיער, וגם סתם כזה שהשיער שלי ייראה מבריק עם לחות. אז זה בעצם זה בעצם מאינדולה, זה התרסיס דו שלבי לשיער צבוע, למרות שהשיער שלי לא צבוע, כן, אבל בכל מקרה יש לו טיפה סאנין. בקיצור, לא שוטפים את זה, פשוט מתיזים על השיער, כמובן בחלק הזה ומטה, בקצוות ולא בשורשים. וכן, כן. עוד שמפו של אינדולה, זה לשיער צבוע גם, הוא לא כל כך התאים לשיער שלי, בגלל זה אני לא מתה עליו, אולי כי זה יותר מתאים לשיער צבוע, כי השיער שלי לא צבוע בשורשים, אולי בגלל זה. אבל השיער שלי אחרי יום מרח היה שומני עם טיפה קסקסים, אני חושבת שלסוגי שיער אחר זה יכול להתאים. ועוד משהו זה המסכה לשיער צבוע של אינדולה. אז כן, זה כל זה מהסדרה של אינובה. המסכה הזאת לשיער, לא כל כך הרגשתי את ההבדל. רשום שזה עשה לי טיפול עמוק לשיער. האמת שלא הרגשתי הבדל בשיער שלי, אז אני לא יודעת כל כך. מגרניה יש לי פה את הפילינג לפנים, שזה בעצם סבון עם גרגירים. גרגירים לא חזקים מדי, גם לא חלשים מדי, באמת אחלה. יש לזה ריח של אשכולית אדומה, רימון, כזה מעורבב הכל ביחד. סך הכל זה רשום שזה ממריץ, לא הרגשתי כל כך שזה המריץ לי את הפנים, כן? כאילו, זה לא
לא הרגשתי רעננות, אבל זה כן ניקה לי בצורה מאוד טובה את הפנים, ובאמת שמאוד אהבתי את זה. ואני חושבת שזה סך הכל מתאים לאור שמן. סיימתי את המגבונים לעשרת סיפור של נטונט. הם די התייבשו לי מהר, הם לא הורידו בצורה מדהימה את האיפור, הם היו בסדר, זהו. לצערי זה נגמר, זה הקרם פנים של סבוקן, מאוד אהבתי את זה, זה מתאים לאור שמן, זה החליק לי את הפנים, נתן להם לחות, מצוין מצוין. אמא שלך כפרה עליך. סיימתי מקולגייט את המשחת שיניים הזאת, הטריפל אקשן, עם שלוש הפעולות, כן. בקיצור, סך הכל זה היה מאוד נחמד, לא היה לזה טעם חזק מדי. אני חושבת שזה עשה טוב לשיניים שלי, אין לי מושג, כן. סיימתי גם את המילייף, את האוקסידנט אלוברה. היה לזה ריח באמת חזק של מנטה כזה, אני לא יודעת להסביר. האמת לא חימטתי על זה מבחינת טעם, אבל זה גם מצחצח אחלה. סיימתי את הדאודורנט של קרליין, זה מרגיע לאחר הסרת שיער, שזה מאוד טוב, תמיד אחרי שאני מגלחת אני שמה את זה ואני לא מרגישה ששורף לי. כן, סך הכל ללא אלכוהול, היפואלרגני, ננה 24 שעות, כן, באיזה ריח זה? אין לזה ריח מתוק, אבל יש לזה ריח נעים, כן. בקיצור, דאודורנט מאוד טוב, יש לי עוד מלא כאלה שאני משתמשת בהם. יש לי את הג'ל לפיצעונים של קליניק, זאת אומרת, אין לי אותו כבר, גמרתי אותו, כמו שאתם רואים. כן, הוא היה מאוד מאוד טוב, הוא הסיר לי את הפיצעונים לאחר כמה ימים, באמת ראו את ההבדל, את החדשקונים, הם פתאום בום נעלמו. מאוד אהבתי את זה, מדפסת שנגמר. ויש לי פה את הדבר האחרון, שזה מ-Essence, זה ה-SOS Spot Killer, זה גם נגד פיצעונים, חדשקונים. זה הבעיה של זה, אני חושבת שזה טיפה הועיל לפיצעונים, זה ייבש את הפיצעונים, זה לא העלים אותם לגמרי, והבעיה של זה שזה מתייבש מאוד מהר, וזה נהיה לאט לאט יותר יותר גושי וגושי, עד שזה לגמרי מתייבש, ו... באמת, זה נשאר מלא מלא חומר, וסגרתי את זה ממש טוב, ולא השארתי את זה יותר מדי באוויר, אבל עדיין זה התייבש לי מאוד מהר, וחבל. טוב, אז זה כל המוצרים שסיימתי בתקופה האחרונה, אפשר לומר שאגרתי את המוצרים האלה הרבה זמן. כן. אז בקשר להגרלה, כל החוקים יהיו בקופסת המידע למטה, אם אתם רוצים לזכות במסרק הזה של ג'ול. כן, your head, ככה הם קוראים לזה. אז הם רוצים באמת להעניק לאחד מכם מסרק כזה. כמו שאתם יודעים, אני מתה על המסרק הזה, תמיד אחרי מקלחת אני משתמשת בו ומסרקת את השיער. הוא להתרת קשרים, לסירוק קל יותר, אפשר להשתמש בו על רטוב, על יבש, נננה, לא משנה. זה מסרק מאוד איכותי ויוקרתי, אז אם אתם רוצים לזכות בו, דאון. טוב, אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ביי!